מה קורה עם המחשב? הנה, המחשב עלה. יש. תביא את הצ'ק. בבקשה. 4, 7, 6, 4... זה דחוף עכשיו, אנחנו בדיוק באמצע. כן, כן, גברת שיינפלד. סליחה, אנחנו פשוט חייבים לרוץ. האמת הם ממש כאן. היה הורג אותו לדעת לקניר? שתו כבר. מה? אז מה לעשות עם הצ'ק? להפקיד. לגרוס. הבנתי. גם לך יום טוב.